לראות את ההוביט, ואין ספק שהיה מענה לחזור לכמה שעות לארץ התיכונה. קוסמים, גמדים, אלפים, טרולים וכמובן גולום, כולם חוזרים למסך בהרפתקה שהתחילה את הכל. הפעם הסיפור מתמקד בבילבו בגינס, הדוד של פרודו, שנזכר הבימים בהם יצא להרפתקה ששינתה את חייו. את בילבו הצעיר מגלם בהצלחה מרטין פרימן, שלאט לאט הופך להיות אחד השחקנים החביבים עלינו. אחרי שהבריק בתפקיד ארתור דנט במדריך הטרמפיסט הגלקסיה וכבש את ליבנו כדוקטור ווטסון בגרסה המחודשת לשרלוק הולמס, מרטין פרימן מצליח להפוך את בילבו לדמות מהנה ומקסימה, בניגוד לדמות המיוסרת והבחנית של פרודו בשר הטבעות. בילבו מצורף בעל כורחו לחבורה של גמדים שיוצאת למסע לשחרר את ביתם מאחיזתו של הדרקון סמוג. בדומה לסרטי שר הטבעות, גם ההוביט לוקח את הזמן שלו. רוב הסרט מורכב משוטים של אנשים צועדים על רקע נופים ניו זילנדים עוצרי נשימה. מדי פעם קורה משהו ענקי ומדהים, ואז הם ממשיכים לצעוד. אין ספק שאם אהבתם את הטרילוגיה המקורית, אתם תאהבו גם את ההוביט, אבל אם לא אהבתם, תמצאו כאן את כל מה שעצבן אתכם בסרטים הקודמים. את מה שנמרח על 3 שעות אפשר היה בקלות לצמצם לשעה וחצי. סצנות של דיבורים נמשכות 20 דקות כל אחת, וכולם צועדים. כל הזמן צועדים. אז מה כן שונה? אין ספק שההוביט לוקח את עצמו פחות ברצינות משר הטבעות. יש יותר בדיחות, הדמויות כלילות יותר, ובכללית אפשר להרגיש שהסרט מבוסס על ספר ילדים. הוא עדיין מלא בעריפות ראשים ואלימות, אבל גם האלימות מרגישה פחות מציאותית ואכזרית. בעוד ששר הטבעות העביר לנו תחושה של אובדן וחוסר אונים, הוביט מעביר לנו תחושה של הרפתקה מסוכנת, אבל מענה. לסיכום, ההוביט הוא סרט ענקי ומרהיב, בדיוק כמו שהבימאי פיטר ג'קסון יודע לספק. הוא מרגיש כמו חלק אורגני מהעולם של שר הטבעות. אם אהבתם את הטרילוגיה הקודמת ואתם מסוגלים לשבת 3 שעות ברציפות בקולנוע, אנחנו בהחלט ממליצים לכם ללכת לראות אותו. רק תדאגו ללכת לשירותים לפני שהסרט מתחיל. ציון שלנו להוביט.